אני קיבלתי את המחלה שנקראת פסוריאזיס בגיל 35. אי אפשר להגיד שזה קל. חוויה מאוד קשה, הייתי אומרת. אפילו מבעיתה. הרצון הזה להתמודד לבד, כן, אני יכול, זה טעות חמורה. יש לנו את האגודה. היא כל כך מסייעת לנו. אני חושבת שהחיבור לקבוצה נותן המון המון כוח. אתה לא צריך להחביא את עצמך, אנשים מכירים אותך, אתה מפיל את המסכות ממך. התרופה האמיתית לפסוריאזיס היא הביחד. אחד הדברים הכי נפלאים במחלה הזאת, זו החבורה הזו שהכרתי. פסוריאזיס זה לא רק רע, היא מחלה מחברת. רק מישהו שהוא חולה יכול להבין את זה. בעיניי זה פרייסלס.